פרשת שבוע, טורפל, תני לנו את זה באהבה. בוקר טוב, מה שלומכם? התגעגעתי, לא יודעת, יש תחושה כאילו הכל רגיל. היא הייתה בחופש, היא הייתה בארצות הברית, תראה עם איזה זו, הייתי בעבודה, עשינו לרבי. אני מכיר אמריקאים שפחות זמן ממך בניו יורק, מה זה? אני יודעת שפתחתם על העין, רבותיי, אני הזעתי את חיי, באמת. נסיעה לרבי עם הילדים. הלב נקרא. אני יודעת, אני מתכננת החופשה הבאה. עקבנו בסטוריז ובחיסי, באמת, בחיסי אחרי כל סטוריז. בסדר, אני רואה פרגון פה מקצה לקצה, באמת, רבותיי. אוהבים אותו. תודה רבה. הלכתי להביא את תפילות עם ישראל לרבי. מה יותר מזה? אין חשובים מזה. למעלה מ-2,600 איש שלחו לי שמות לברכה. מדהים. יותר מזה? אין, לא נורמלי. אין. אז אני פה עם מחסנית מלאה היום. זכית. פרשת שלח, שלח לך מרגלים ויתורו את הארץ. פרשה לא פשוטה בכלל, שי, כאילו, חבר'ה, מדובר בפרשה שהיא אירוע, אחד ה... אנחנו חושבים שהמצאנו משהו. אחד המכוננים בתולדות העם הזה, ממש. ואנחנו רק גרסה חיוורת, תרשו לי לומר לכם, של מה שקרה שם אז, כל הקונספירציות והפוליטיקות והמשיכות בחבל, כן ניכנס, לא ניכנס. ואני רוצה להעלות פה איזו שאלה אינטליגנטית, לא שלי, כמובן, של הרבי, לא בן אדם אינטליגנט, אבל הרבי מלובביץ' תמיד נותן לנו איזשהו טריגר, איזושהי שאלה שצדר לנו את הראש לגבי הפרשה. והרבי שואל, מה בעצם היה חטא המרגלים? זאת אומרת, הפרשה פותחת במילים, שלח לך אנשים, הקדוש ברוך הוא אומר אנשים, מה זה אומר אנשים? אנשים מכובדים, מורמים מעם, מנהיגים, מובילים, משפיענים תרצו, מנצ'ים, ויתורו את הארץ, רש"י מדייק במילה לך, מה זה לך? לרצונך. זאת אומרת, זה לא, הקדוש ברוך הוא לא אהב את הרעיון הזה, אבל הוא נתן למשה את המנדט לפעול כפי שהוא רואה לנכון, ומשה רבנו שככה שומע את רחשי לב העם ואת הרחש בחש ואת כל הכחכוכים והצקצוקים וההפגנות בקפלן, אומר, בוא נשלח אנשים שירגישו את השטח. באמת, שולחים 12 איש לטור את הארץ, והם חוזרים עם דיווח מלא. בהתחלה, דברים טובים. הארץ רחבת ידיים, אתם יודעים, אומרים שהם נכנסו מעבר הירדן, אז הם ראו את כל הרוחב בעצם של ארץ ישראל, ופריה רב הוא ודברים טובים, אבל אפס כי... אז העם היושב בתוכה, והם מתחילים לראות כל מיני סצנות קצת מלחיצות. ארץ אוכלת יושבי הזאת, כן? כן, אתה יודע, זה מלחיץ. והם מדווחים, ונשאלת השאלה, מה לא בסדר במה שהם עשו? הם בסך הכל ביצעו את תפקידם. מסביר הרבי שהמקום שבו נפלו המרגלים, דרך אגב, שניים בתוך 12 המרגלים, לא נפלו בחטא הזה, יהושע וכלב. ודרך אגב, הם אנשים שהיו מאוד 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 מתוחכמים פוליטית, והם ידעו שזה הולך לכיוון הזה, והם הלכו להתפלל על קברי אבות שהם לא ייפלו שם במקום הזה. ואז אומרים אותם מרגלים למשה, לא נוכל לעלות. פחד. פחד אחז בה. ופה אומר הרבי מלובביץ', זה היה החטא שלהם. זאת אומרת, זה ששלחו אתכם לבדוק ולדווח ולהביא רשומון, ומה שנקרא, לתאר את מה שראו עיניכם, עד כאן בסדר. הפרשנות. מאיפה לקחתם את המנדט לקחת את זה למקום שלא נוכל לעלות? מישהו שאל אתכם? האם אתם באים להרער על החלטתו של הקדוש ברוך הוא להכניס את עם ישראל אחרי 40 שנה במדבר? אני אוסיף שאני למדתי שפרשת שלח, כי זו שליחותך. יש לך שליחות. יפה. ויש שליחות שעוברת דרך שרשרת הדורות. יש את השליחות שהשם נותן לאברהם, וכן הלאה, ואתם בסך הכל תחנה ברכבת. בדיוק. אתם בטח הכל עוד פיון על הלוח הזה, לא רק פיון. של שליחות הדורות, שהשם ואברהם בברית בין הבתרים קרתו ביניהם. וזה, הסיפור התחיל שם, באור כסדים, כן? והוא עכשיו הגיעתי לארץ ישראל, ועכשיו אתה אומר, לא, השליחות לא מתאימה לי? לא, לא, אח שלי. אתה תקיים את השליחות, כי זו השליחות של עם ישראל. לא רק שאתה תקיים את השליחות, אם אתה לא תקיים את השליחות, אתה תפלט החוצה מהמעגל. דור הביא פה את הפרשה של את הפינה של החיילים. אני קוראת לדבר תורה הזה, כן המפקד. המפקד אמר, אתם מבצעים, לא שאלו את דעתכם. ביקשו שתבצעו למשימה. יש פה שליחות, ואתם בסך הכל ניצבים בהצגה הזאת של שליחות יותר גדולה ממכם. ואם אתם מחליטים, מה שנקרא, לגבור על הבורא, אז התבלבלתם באירוע. לא רק שהתבלבלתם באירוע, פספסתם את שליחותכם בגדול, ואני רוצה להגיד לך, שי, משפט אחרון וגמרנו. זה לא כזה פשוט
לנתק את הדעה האישית שלך ברור? מהשליחות שלך. ברור. ולכן יהושע וכלב התפללו, ולא רק שהם התפללו, הם ביקשו על זה, שהם לא ייפלו בחטא הזה של לסור ימין ושמאל מדברי המפקד. משה רבנו, מנהיג הדור, אמר X, עושים X. באמת. וזה מה שאנחנו לומדים היום. יפה. אז אנחנו נשארים פה, אנחנו אוהבים את ארץ ישראל, אנחנו נשאר בארץ ישראל, לא מחפשים להוציא את ההשקעות שלנו, לא מעניין אותנו מילקי בברלין, ולא השמש של פלורידה, רק ארץ ישראל. אנחנו פה בשליחות. ואני שולח אתכם לסוף השבוע את דור עזרד, תודה, ואת הדרוש מילר, פרה עלייך, ודוקטור עליזה לוי, שהיא תמיד נעימה, אינטליגנטית, מקסימה. תודה. תודה רבה. תודה. סילי ניו יורק, מה את עושה פה? סילי ניו יורק, תעלי למטוס. הפורום היוקרטי, עזרה אלינו, עם שוקולדים.